שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין הרביעי ל-11 בפברואר 2017. נמצא כרגע בקנזס סיטי, כבר חוזר לישראל אחרי טור מאוד מוצלח בארצות הברית. הייתי בוועידה בפלורידה, פגשתי לקוחות בניו יורק, הייתי כאן בקנזס גם עם משפחה, גם עם לקוחות, ואתמול גם הרצאה מאוד מוצלחת על ההיסטוריה הסודית של האסטרולוגיה. בסך הכל מאוד מאוד מרוצה, אבל כבר שב אליכם. בואו נדבר על השבוע הזה קצת. אז ככה, לפני יומיים ונוס נכנסה לטלה, היא עושה את זה בקרבה למאדים. מה זה אומר? כוכב האהבה, מערכות היחסים שלנו וההכנסה נמצא בטלה, בקרבה לכוכב השולט בטלה. כל הרצונות שלנו ליהנות, היצרים שלנו, הדרישה שלנו בסיפוק הופכת להיות הרבה יותר מיידית. בסך הכל זה יכול לתת לנו דחיפה נהדרת קדימה, גם בתחום ההכנסה וגם בתחום מערכות היחסים, כל עוד אנחנו מודעים לזה שהתוצאות צריכות להיות טובות לא רק בטווח המיידי, אלא גם באופן אסטרטגי וארוך טווח. אז לקחת את עצמנו קדימה, אבל לעשות את זה עם שיקול דעת, לא באימפולסיביות יתרה. מה עוד? בשישי לחודש, יופיטר, כוכב החוכמה והפילוסופיה שלנו, נכנס למהלך אחורי עד תחילת יוני. מה זה אומר בעצם? כל תפיסות העולם שלנו, הפילוסופיה שלנו, יכולה להשתנות. אנחנו יכולים לגלות דברים שישנו את הדעה שלנו על איך שאנחנו תופסים את החיים. אנחנו צריכים להיזהר בזמן הזה לא להפוך להיות דוגמטיים מדי, מצד שני, לא בעצם להאמין לדברים שהם אשלייתיים. לזכור שפרספקטיבה רחבה היא בעצם העניין. אנחנו יכולים לראות אנשים שהופכים להיות מאוד דוגמטיים ומאוד נחרצים עם הדעות שלהם בזמן הזה. מה שאנחנו צריכים לדאוג זה לזכור כל הזמן שבסך הכל סיפוק של נקודת ראות חדשה בא לתת לנו איזשהו אופק רחב יותר בכלל לחיים שלנו. מלבד זאת, יום לאחר מכן, מרקורי, כוכב התקשורת, נכנס לדלי. זה זמן שבו כל המערכת הסרברלית, המוחית שלנו, פועלת יותר מהר. אנחנו יכולים לחוות רעיונות חדשניים, פורצי דרך, לחשוב מחוץ לקופסה. בכלל, כל התזוזה שלנו קדימה בחיים הופכת להיות מהירה יותר. צריך להשתמש בזה כדי באמת לפתור בעיות שאנחנו מתמודדים איתם ולקחת אותם, את עצמנו קדימה, אבל לא לעשות את זה עוד פעם יותר מדי חזק, כי כשמרקורי ייכנס בסוף החודש לדגים הרגשי והפסיבי יותר, אנחנו לא צריכים להגיע לשם מותשים ופשוט להתפרק. אז כן לקחת את עצמנו קדימה, כן לחשוב מחוץ לקופסה, כן לאמץ רעיונות חדשניים לתוך המציאות היומיומית שלנו, אבל לא לעשות את זה באופן שיותיר אותנו חסרי כוחות, באיזון. והדבר החשוב ביותר, בין ה-10 ל-11 לחודש, יש ליקוי ירח חלקי שלא יראה מישראל ב-22 מעלות אריה. מה שליקוי אומר בעצם זה זמן שאנחנו יכולים לחוות בו שינוי מאוד משמעותי, ללדת את עצמנו החוצה. דברים שהתבשלו בתוכנו בשבועות האחרונים צריכים להידחף עכשיו אל תוך המציאות. אנחנו צריכים להוציא אותם מן הכוח אל הפועל. איפה באריה? כל המקום הקריאטיבי, החווייתי, האמנותי והמאוד מאוד אישי ומזוהה איתנו. שימו לב, אם יש לכם כוכבים במפה האישית ב-22 מעלות אריה, ב-22 מעלות דלי, ב-22 מעלות שור או ב-22 מעלות הקרב, אם יש לכם כוכבים בסביבות האלה, תושפעו מהליקוי יותר. בקרוב אני שוב אצלכם, אני מאוד מודה לכם שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.